האם יצא לך או לך להתארגן לדייט, להשקיע זמן, אפילו ליהנות, ואז להמתין לתגובה שפשוט לא הגיעה? הצד השני פשוט נעלם? אני זוכר את התחושה הזאת והיא לא הייתה נעימה. כיצד הייתם רוצים שהצד השני יפעל? כיצד אתם פועלים? בעולם החתונות זה יכול וצריך להיות כמעט אותו דבר. הרי זה המשך של עולם הדייטים. חשבתי על זה הבוקר אחרי שעברתי על היומן שלי וראיתי 3 תאריכים שסימנתי בהם כוכבית עם שמות של זוגות, ככה אני עושה ביום הראשון שזוג יוצר איתי קשר, ונכנסתי לוואטסאפ לכל זוג וראיתי שעם זוג אחד שוחחתי שיחת היכרות בווידאו לפני כמה חודשים, ואפילו שלחתי להם לבקשתם קישור מסרטוני חופה שערכתי. לשני הזוגות האחרים אפילו כתבתי כמה שבועות אחרי שיחת ההיכרות הודעת בדיקת דופק, והזכרתי להם שאני כאן אם יש להם עוד שאלות ואם אני יכול לעזור במשהו. הבוקר ראיתי ששלושתם אפילו לא טרחו להגיב. וזה בסדר, אני באמת בסדר עם זה, כי אני רק ספק, ואין כאן עדיין רגש מעורב, זה מגיע אחר כך בתהליך. אז שלחתי להם הבוקר הודעה האחרונה, היי, אני מניח שהסתדרתם, ומאחל לכם המון בהצלחה ומזל טוב, באמת מכל הלב. אני בסדר, ובכל זאת אני מצלם כאן את הסרטון הזה, לא כדי להתקטנן או להתלונן, למרות שזה יכול להיות ויראלי בצינור, אלא מכיוון שדווקא בגלל שאין כאן עניין רגשי, אין סיבה לחוסר נעימות. ואם אין חוסר נעימות, אז אני חושב שהדבר הנכון והקל לעשות הוא לכבד את הצד השני, את עורך הטקס או הרב או כל ספק אחר שהייתם איתו או איתה בקשר. פשוט לכתוב להם, תודה, החלטנו להתקדם בכיוון אחר. תאמינו לי שמרגישים הרבה יותר טוב. איך אמר הלל הזקן? מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. מה אתם חושבים על זה? מסקרן אותי לדעת, ואני אשמח שתכתבו לי בתגובות,